אין כמו משבר לפעמים, כדי בעצם לקחת את המשבר ולגבש משהו, קבוצה, רעיון. בדיוק. אז הקהילה בעצם באה באמת לתמוך אחד בשני. הקהילה שלנו ביבנה היא בעצם נוצרה בשנת 2020. ממש בקורונה, כן. אנחנו כן היינו ברשתות, זאת אומרת, היה לנו דף עסקי, היה לנו קבוצה של יבנה חדשות, שהיא מדברת עסקים, מדברת הנושאים האלה. פשוט היא לא פרצה, בוא נגיד, ממש הפכה למשהו שהוא ממש, אם זה מפגשי נטוורקינג או נניח הרצאות שאנחנו מובילים עכשיו לבעלי עסקים. זה היה משהו שהוא כביכול יותר במדיה. אחרי משבר כלשהו שעברנו, נוצרה איזושהי התגבשות, התאחדות על איזה נושא מסוים שממש בער לבעלי עסקים, ומשם הקבוצה הזאת הוקמה. הובלנו איזשהו, נקרא לזה מחאה בזמנו, ומתוך זה נוצרה קהילה עם אותם מניעים, אותם תחושות, ומפה הבנו שיש צורך בקהילה הזאת לחזק אותה, כי כנראה שהקהילה הזאת לא מקבלת את תשומת לב שלה, והיום הקהילה הזאת היא באמת איזשהו מקום לייצר שיתופי פעולה, לייצר חיבורים עסקיים. אנחנו נדבר בעצם באמת על מה זה אומר להרחבה, אבל רק אני חייב להגיד, אין כמו משבר לפעמים. לגמרי. כדי בעצם לקחת את המשבר ולגבש משהו, קבוצה, רעיון. בדיוק.